חוקי חמורבי מול פרשת משפטים, משפט התורה. מה ההבדל המהותי בין התורה לבין חוקי חמורבי? אז בואו נראה, הרב שרקי מתייחס לנקודה ואנחנו נחדד את הדברים. תשאו לי לא ההקשר ההיסטורי המיוחד שלו. התורה אומרת לנו, ולא תיקחו כופר לנפש רוצח אשר הוא רשע למות, כי מרוב תהרגנו. כלומר, התורה אוסרת עלינו להסכים שאם מישהו רצח, שהוא ישלם ממון במקום שיהרג בבית דין. וכאן הבן שואל, איזה הבא מינה, כלומר, איזה מקום היה לחשוב שאנחנו ניקח כסף במקום לקיים בו את דינו? אי אפשר להבין את ההלכה המיוחדת הזאת אלמלא הרקע של זמן נתינת התורה. בזמן שניתנה התורה נהגו בעולם אותם החוקים הנקראים חוקי חמורבי. ולפי חוקי המלך חמורבי, מלך בבל, אם אדם, נגיד, הוציא את עינו של חברו, אז או שמוציאים לו את העין כפשוטו, עין תחת עין כפשוטו, או שיש תשלום עבור העין, וכן יש תשלום עבור היד, ויש תשלום גם עבור הריגה. זאת אומרת, לפי החוקים של אותם הגויים של אותם הימים, מי שהרג את חברו, או שנהרג, או שמשלם. כמובן שהסכום הרבה יותר גבוה. על רקע זה באה התורה ואומרת, ולא תיקחו כופר לנפש רוצח. כלומר, אף על פי שהתורה אמרה, לקחת ממון עבור איברים, עומד ככה הלכה, שאנחנו לא מקיימים עין תחת עין כפשוטו, אלא בממון, כאשר מדובר ברצח, כיוון שהמעשה חמור במיוחד, לא תיקחו כופר לנפש רוצח. כלומר, שהתורה מתכתבת עם ההתפתחות התרבותית, המוסרית של האנושות, ומקדמת ומשפרת אותה. כן, אז הרב שרקי מסביר את ההבדל, ואני חושב שצריך לחדד אפילו יותר. כלומר, על התורה האלה המשפטים באה אחרי עשרת הדיברות. ובעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוהיך. והתורה אומרת, הבסיס למציאות, לעולם שיש בורא לעולם, ומתוך זה לא תרצח. אם לא מבינים את אנוכי השם אלוהיך, שיש בורא לעולם, שיש, האדם נברא בצלם אלוהים, אז מגיעים, זה לא תרצח. כמו שבאמת, זה, לכן התורה אומרת, לא תקחו כפר לנפש רוצח, כי זה היה. כי זה המלך אומר, אתם הנתינים. מישהו רצח את חברו, טוב, אז אנחנו נטפל בזה, תתן כסף למלך, תתן כסף למשפחה, הכל בסדר, אין פה צלם אלוהים שרק את הנפש, רק את הדבר שהוא בלתי ניתן למדידה, בלתי ניתן לתשלום. ולכן, גם התורה מתחילה, כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד ושביט יוצא לחופשי חינם, אין קנייה. זה כמו שאדם עובד כותב חוזה, אבל אתה לא קונה את העבד, הוא לא שלך. הוא לא, הוא יוצא לחופשי חינם בשביעית, ולכן התורה גם אומרת שאדם, כי אם אדם הורג בשוגג, ואשר לא צדה, ואלוהים מנה לידו, ושמתי לך מקום אשר אני עושה שם. מה הפירוש? כן, יש בורא לעולם, קרה שהאדם הורג בשוגג, שהוא באמת לא התכוון, אז הוא ילך למקלט. למה? כי אלוהים מנה לידו. אני ניהלתי את העולם. זה שמת, היה צריך למות, כמו שחכם אומרים. זה, יש פה סדר. זה לא קרה סתם השוגג הזה. זה בא מגבוה מעל גבוה. לכן התורה גם אומרת, אחי יזיד איש על רעהו להורגו ברמה מזבחית, תיקחנו למות. מה פירוש? לא כמו אצל המלך. השומר שלו, הקרובים שלו, הרגו כלום. לא, לא. אין אפליות פה. אין באמת אפשרות לתת את ה... הנחות למי שעשה פשע. לכן לא תיקחו כופר, לכן אברהם אבינו אומר לו, אבימלך, מלך גר. הוא אומר לו, יש לכם משפטים, אבל הוא אומר לו, רק אין יראת אלוהים במקום הזה והרגוני על דבר אשתי, כיוון שאתם לא באמת, אין לכם יראת אלוהים. אתם, מבחינתכם רצח זה כמו לשבור חפץ, אין הבדל. ולכן, מה שדוד המלך אומר, מגיד דבריו ליעקב, כל משפטיו לישראל, לא עשה חן לכוי גויים, משפטים בעל ידעום. למה הם לא יודעים את המשפטים? אתה רואה שגויים בצל, יש כבר משפטים, יש חוקים. ברגע שאין את היסוד, את האמונה בקדוש ברוך הוא, את האמונה בבורא עולם, את האמונה בנפש שהיא נפש עם צלם אלוהים, מגיעים למצבים איומים, אבל מי שחידש והוביל את הנקודה הזאת, זה עם ישראל, הוא החדיר את זה בעמים, ועדיין, גם היום בימינו צריך עוד לחדד את הדברים, כי לפעמים הדברים נשכחים ומגיעים לעיוותים כמו שקרה
בכל בגרמניה ובעוד מקומות שכל תקופת אירופה שהרגו ללא הבחנה.